ערב טוב, אנחנו בתוכנית הכלכלית, שלום לכם. תשמעו, רציתי לארח היום מישהו ששייך לקבוצת אנשים שקופים במשבר הזה. בני 40 פלוס, שסיימו את תקופת האבטלה שלהם לפני מרץ השנה, ולכן בניגוד לכל השאר שנהנים מביטחון כלכלי עד יוני 2021, הם לא זכאים לדמי אבטלה. הוא לא הסכים לבוא, עוד מעט תבינו למה, ביקשתי את רשותו לצטט מדברים שכתב לי, ואני מקריא לכם. אנחנו אנשים מדרגי ניהול ביניים ומעלה, קבוצה של אנשים, עם המון שנות ניסיון שעשו תפקידים בחיים. לא מצליחים לצלוח את המסננות בדרך למשרה. מוכנים להתפשר רק כדי לחזור למעגל העבודה. מצבנו קשה לאין שיעור משאר המשק, מהטעם הפשוט שכבר תקופה לא קצרה אנחנו נוגסים בחסכונות לפנסיה שעתנה, או חיים מהלוואות שהולכות וגדלות. בתקופה של חוסר ודאות ופיתורים קפואים, הסיכוי שלנו להשתלב בשוק העבודה כרגע אפסיים, הסיכויים. מדובר באלפי, אם לא עשרות אלפי בני אדם, שאפילו לא רשומים כמובטלים, שקופים. נוצר מצב אבסורדי שבו המדינה עוזרת לחזקים ונוטשת את החלשים, ככה הוא כותב לי. עייפתי מכל הפוליטיקאים ופקידי האוצר, שלחנו מכתבים והיינו בקשר עם הפוליטיקאים שבכל מפגש עם מצלמה, המשפט הראשון זה אנחנו קשובים לרחשי העם, אבל אתה הולך לפקידות והם אומרים לך, ראש הממשלה הבטיח לך אליו, לנו אין מאיפה לשלם. וככה זה נמשך ונמשך. שוכחים שהילדים המובטלים, הוא כותב לי, גם אם הם בוגרים, חוזרים להורים בסוף. אז מי יממן אותם, ההורה המובטל? המצב כואב ומתסכל, אנשים מטופלים בתרופות נגד דיכאון, בקרוב הדברים יסלימו. לאנשים אין מה לאכול והם פשוט יתאבדו, ככה הוא כתב לי. מהלב צריך להגיד. כתבתי לו, בוא לאולפן, בוא תדבר בדיוק כמו שאתה כותב לי. אז הוא ענה, לא יקרה, אני רוצה לעבוד. מי ייקח לוחם צדק לעבודה? ככה זה עובד כאן. הפחד מלא לעבוד גובר על הכל. עד כאן הדברים שלו. תראו, אתם יודעים שבתוכנית הזאת אני מעדיף לדבר על פתרונות, אבל מדובר פה באמת על קבוצה, בני 40 פלוס, שגם ככה מתקשת במציאת עבודה, לא עובדת כבר תקופה ארוכה, והיא לא מקבלת אבטלה. כולם מקבלים עד יוני 2021, חלק מהאנשים לא עושים עם זה כלום, מבטלים רעיונות עבודה, דיברנו על זה, לא הולכים לחפש עבודה, כי יש להם הבטחת הכנסה לכאורה עד יוני 2021, ובני 40 פלוס, 40, 50, שגם ככה מתקשים, שגם ככה כבר נמצאים תקופה ארוכה, לא נמצאים במעגל הזה. אולי מישהו באוצר ישמע אותנו, כי גם להם מגיע. ערב טוב, אנחנו עוברים לנושא אחר. ערב טוב, שי עריף, אתה טייס בישראל, קברניט בעצם, נכון, אבל אתה ביקשת לציין שאתה פה לא כנציג של ישראל, אלא כאדם פרטי ששייך לתחום התעופה. אז קודם כל תודה שבאת. אגב, אתה האורח הראשון שלנו שבא בטיסה ולא עם רכב. תשמע, ענף התעופה נמצא בקשיים, אנחנו כולנו רואים את זה. אל על כרגע נמצאת בדיונים, כן לקחת את המענק, איזה מענק לקבל, איזה פתרונות. אתם בעצם ישראל, החברה היחידה עד היום שקיבלה תמיכה מהממשלה, נכון? למיטב ידיעתי, כן. לקחנו חצי מההלוואה שאפשרו לנו, אבל זה... שזה כמה? 140 מיליון? 140 מיליון שקל. כן. אבל זו תקופה מאוד, מאוד מאתגרת. זאת אומרת, אישרו לכם הלוואה בערבות מדינה, לא מענקים ולא שום דבר אחר. תשמע, אנחנו תמיד אומרים שמשבר זה הזדמנות. והמשבר בתחום התעופה הוא גם סוג של הזדמנות. יש פה בעיה משמעותית עם נושא הביטחון. אנחנו גם דיברנו עליו קצת, אבל אולי תתאר לנו אותו בכמה מילים. אז עוד פעם אני אגיד, הדעות שלי הן פרטיות שלי, אני לא מייצג את ישראל, ויש אנשים אחרים שיחשבו אחרת, אז אני מדבר בזכות עצמי, הורדתי את הכותפות, למרות שעכשיו חזרתי מאילת. והנושא של הביטחון, לדעתי, הגיע הזמן לעשות רוויזיה משמעותית, ואולי לוותר על חלק גדול מאוד מהביטחון על הקרקע, שעולה עשרות מיליונים, אם לא מאות מיליונים. יש עדיין ביטחון בתוך המטוס, שזה חשוב להשאיר, אבל על הקרקע אפשר לקבל את הביטחון מהמדינות השונות שאנחנו באים אליהן, ואנחנו לא צריכים להיות ייחודיים בעולם, כי זה לוקח גם הרבה מאוד כסף וגם מטיל המון המון מגבלות, לאן לטוס ומתי לטוס. אתה אומר בעצם שיש חברות תעופה של מדינות שמסובכות לא פחות מאיתנו, שאין להן ביטחון משלהן, והן מסתמכות על הביטחון של זאת תעופה, שגם, נדמה לי, אמרת לי בשיחה שעשינו, שאחרי 11 בספטמבר בכלל הגבירו את הביטחון בכל חברות התעופה ובכל זאת התעופה, נכון? נכון, אחרי, כן. אבל אני מדבר על הביטחון מכיוון אחר, כי בעצם
הרי יש פה תחרות מקומית, הרי התחרות היא גלובלית ויש המון חברות בינלאומיות שמגיעות לפה, אבל התחרות המקומית, אולי על הקהל המקומי כמוני שאוהב את הדיילים הישראלים ואת הטייסים הישראלים מבין ישראל, ארקיע ואלל. ובעצם ישראל וארקיע נאלצות להגיש לאלל את תוכניות הטיסה שלהן, ואם הן רוצות לטוס ליעדים חדשים אז הן צריכות לבקש אישור מאלל לטוס, למה? כי אלל אחראית על הביטחון, אלל בעצם מקבלת תקציב ממשרד הביטחון ומפעילה את הביטחון, במקום שיהיה איזשהו גוף חיצוני שיעשה את זה ותוכלו להתחרות, בלי לחשוף את תוכניות הטיסה ולבקש מאלל אישור להתחרות בה בעצם. נכון, יש פה מישמש מאוד מאוד גדול ולא בריא. צריך, אם מחליטים להשאיר את הביטחון, מה שלדעתי זה יהיה טעות, לדעתי צריך עכשיו להיפרד מהביטחון הזה, לנצל את הקורונה, לנצל את זה שכל כמעט מדינות העולם מאוימות בדרך כזאת או אחרת, על ידי טרוריסטים כאלה או אחרים, אפשר להיפרד מזה. אבל אם נשארים עם זה, אם לא יהיה את האומץ לאף אחד מהממשלה שלנו להיפרד מהנושא הזה, אז צריך להוציא את זה מאלה, לעשות מזה רשות עצמאית או משהו עצמאי, משהו ממשלתי, ולאפשר גישה חופשית לכל החברות, בלי שזה יהיה קשור למישהו יותר מאשר לשני. כן. זה ברור. תשמע, עכשיו, בוא נדבר רגע על, על מה שקורה בענף התעופה. אתם החברה בעצם שטסה הכי הרבה בתקופה הזאת, נכון? יותר מאלל וארקיע בכלל לא טסה. אנחנו זה נס כלכלי, הרבה בזכות אורי, המנכ״ל שלנו, אורי סירקיס, וגם בזכות הטייסים. אנחנו לרגע לא הפסקנו לטוס, אנחנו ממציאים את עצמנו מתחילת המשבר. כל יום שעובר אנחנו מביאים איזושהי טיסה חדשה, איזשהו משהו אחר. הרבה מאוד... אורי דוחף אותנו לכיוון הזה, אנחנו בשיתוף פעולה איתו, אנחנו הורדנו סכום מאוד מאוד גבוה במשכורת שלנו כדי שזה יקרה. וישראל, לעומת אל על וארקיע, שיש לי שם הרבה חברים טובים, פשוט עושה ניסים וקסמים בתקופה הזאת. זה קטע מדהים, כי בעצם אני מכיר קצת טייסים בישראל, ובעצם מה שאתה אומר שאתה מורידים משכורת, אני שמעתי את זה גם במקומות אחרים, ובעוד שוועד הטייסים של אלל מתעקש ורוצה לקבל גם מניות וגם אחוזים וגם זה וגם וגם ולא לוותר על המשכורת והכל, בישראל בעצם הטייסים באים ומקריבים רק כדי לטוס, רק כדי שהחברה תתקיים, רק כדי שהחברה תמשיך. אגב, בארקיע עצמה יש הדממה מוחלטת כבר 6 חודשים, נכון? ארקיע לצערי בהדממה מוחלטת, רואים את המטוסים שלהם שוכבים בנתב"ג, עם מטוסים חדשים מאוד, איירבסים מדהימים וגם מסוג אחר. היא תחזור או שהיא גמורה? הערכה כמובן, אתה יודע. אימור שלי, היא לא חוזרת. ארקיע לא חוזרת. יכול להיות שאני טועה, וגם כואב לי על האנשים שהיו איתי בטייסות גם, הייתי בחיל האוויר. אני מכיר שם הרבה אנשים באופן אישי, אבל המוטיבציה של הבעלים, אני לא רואה אותה כרגע. Mm-hmm. יש שם טעויות מאוד קשות של ההנהלה. אם זה הסגירה של שדה דוב, אם זה הכניסה לקורונה. ולצערי, אני חושב שיהיה להם קשה מאוד לחזור. תמיד ניסים קורים. צריך להגיד גם שישראל, אם היא חוזרת, אז זאת אומרת, כשפותחים את השמיים, ישראל כבר נמצאת שם. אבל ארקיע, אם היא רוצה לחזור, זה גם להשמיש את המטוסים, לעשות טיסות ניסיון, כי הם היו 6 חודשים בלי שום תזוזה. זה גם לעשות, מה, הכשרה חוזרת לטייסים? כן, חברת תעופה שמפסיקה לעבוד לפרק זמן כזה ארוך, של חצי שנה, שנה, קשה מאוד להפעיל אותה, קשה מאוד להפעיל את הגלגלים. צריך להשקיע הרבה מאוד כסף בשביל זה, צריך להשקיע זמן, זה לא מעכשיו לעכשיו. חלק מהאנשים כבר הולכים למקומות אחרים. כן. אז אני לא אומר שזה לא אפשרי. זה אפשרי, אבל צריך פה לגייס הרבה מאוד אנרגיה. גם מאוד קשה, וגם אתה אומר, אין כל כך את המוטיבציה, לא רואים את המוטיבציה של הבעלים. נכון. ומה לגבי שאלה האחרונה, לגבי אלעל? מה צריך לעשות עם אלעל? הרי אלעל בינינו לא הייתה במצב פיננסי טוב, גם לפני הקורונה, נכון? אז גם באלעל יש לי הרבה חברים אישית שאני מכיר וליבי איתם, אבל כמו שאני רואה את זה כחברת תעופה, אלעל בשנים הכי טובות של התעופה, בשנים האחרונות, שחברות עשו... מה זה, 17, 18, 19, זה היו שנים... לפחות, כן. אנחנו היינו רווחים, חברות בעולם עשו מיליון, המון כסף, ואלעל, גם בשנים הטובות לא הצליחה להרוויח, אז עכשיו אחרי המשבר היא תצליח, ולכן אני חושב שאו שצריך לקרות משהו מאוד מאוד דרמטי באלעל, או שפשוט היא תיעלם ומשהו אחר יקום. אני חושב שרוב הכלכלנים במדינת ישראל היום לא מאמינים שאלעל יכולה להתאושש וש...
כל סיוע שיהיה זה זריקת כסף. ושוב, אנחנו רואים את זה עם ועד העובדים וועד הטייסים. כשיש לך, באמת, א', כמו שאתה אומר, החברה מפסידה גם בשנים הטובות, וחוסר גמישות מינימלי של, של הטייסים והעובדים להתפשר, אז, אז אולי, אתה יודע, אולי, אולי המשבר הזה הוא הזדמנות שתצמח פה תחרות מצד חברות תעופה ישראליות. אגב, אני אומר את זה כי אני אומר תמיד, אני אוהב לטוס בחברות ישראליות, אני אוהב לראות את דגל ישראל, אני אוהב את, את הדיילים ודיילות שלנו, את הטייסים שלנו. מה לעשות? אני אוהב לטוס בחברות ישראליות גם אם זה פחות נוח. אז כבר אמרתי לך שיכול להיות שגם יקרה משהו אחר, שיהיו פה חברות בינלאומיות שיכנסו, חברות גדולות, ואנחנו נהיה האב שלהם, האב זה איזשהו כן. בסיס. בשבילך אנחנו נשים מגן דוד, או בחלון או בכנף, אבל זה לאו דווקא, כן. כמו שבתנובה, תנובה היא כבר לא חברה ישראלית. כן. אתה בעצם אומר שהמשמעות של חברה ישראלית, שיהיה לנו תעופה ישראלית, זה כבר לא קיים בעצם בעולם היום. צריך להתקדם. יכול להיות שמשהו כן. אחר צריך עכשיו לצמוח. אגב, לא יכולה להיות חברה ישראלית, אבל אחרת, אולי שתיים אחרות שיצמחו כן. מתוך זה. יכול להיות שישראל כן. תהיה בסיס לחברה חדשה ישראלית. כן. שי עריף, קברניט ישראל, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו. ואמרת את הדברים האלה. אנחנו עוברים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם שני ליכודניקים עכשיו, אבל ליכודניקים כלכליים. עוזיאל בריח, אתה יושב ראש העצמאים בליכוד. נכון? ואמיר ויידמן, שאנחנו מכירים אותך, אתה כבר היית פה, אתה יושב ראש הליברלים בליכוד. עוזיאל, בוא נתחיל איתך. ההתארגנות של העצמאים בליכוד היא התארגנות חדשה בעצם, נכון? אתם בעצם באים ואומרים, אנחנו מתוך הליכוד נשפיע, לא שולמנים, לא לשכת העצמאים, לא זה, אנחנו. מה הדרישות שלכם? תקשיב, כשאנחנו ראינו את המצב, את הכאוס שנוצר בעקבות הקורונה, אבל זה לא כאוס שנוצר בגלל הקורונה, אלא זה משהו שאנחנו, המדינה סוחפת איתו מספר שנים. אז בעצם החלטנו לעשות מעשה ולצאת מאזור הנוחות שלנו ולהיכנס למגרש בנושא הכלכלי. אנחנו אמנם שחקנים פוליטיים, כי אנחנו חברי מרכז ליכוד כבר 25 שנה ויותר. אנחנו כולכם חברי מרכז בעלי עסקים עצמאים. אנחנו חברי מרכז בעלי עסקים שנמצאים בליכוד. כן. וכמובן, אנחנו עכשיו מרחיבים את העירייה ופוקדים חברים חדשים שהם חברי, שהם אנשי עסקים שהם מאמינים באידיאולוגיה של הדרישות. הדרישות הם, אנחנו בעצם שמנו חמש דרישות מרכזיות, שהדרישות הם בעצם יביאו פריצה בתחום הכלכלי. הדרישה הראשונה זה בעצם לעזור לעסקים בעקבות הקורונה, שקוראים לזה הקפאת מצב. אם המדינה סגרה לך את העסק, המדינה צריכה לשאת לך בהוצאות בשביל לתת לך אוויר ולא לקרוס. וכשתוכל לצאת מהמצב, אתה תצא ממנו קדימה. מה זה לצאת בהוצאות? לשלם את כל ההוצאות של העסק במקום לבית? אם המדינה סגרה... אבל המדינה עושה את זה. המדינה היום בעצם מה שהיא עושה, היא נותנת לך כל מיני פעימות, היא עוזרת בכל מיני תשלומים, שהתשלומים בעצם לא מכסים באמת את העלויות של אותם עסקים שסגרו אותם. אני מדבר על עסקים שבעצם המדינה אילצה אותם לסגור, אז הם לא צריכים לשלם את כל ההוצאות, כי אין להם הכנסות. אז כשאתה תיתן לו את האוויר לנשימה ותעצור לו את הדימום הזה, אני מבטיח לך שהעצמאי שיש לו DNA של לחשוב מחוץ לקופסה, אז בעצם הוא ימצא פתרונות והוא יתקדם קדימה. הדבר השני, שינוי בנושא תשלומי מע"מ במדינת ישראל. מוכן? ואם כן, מה הקו האדום של החולים שאליו נצטרך להגיע כדי שאפשרות הזאת תיכנס לתוקף? שמעתם עכשיו את פרופסור גמזו מסביר שאנחנו מנסים להימנע מזה, עושים את כל הצעדים האפשריים להימנע מזה. אבל ברור שאם יהיה צורך בכך, אנחנו נעשה את זה, אנחנו נראה את רמת התחלואה, אם היא יורדת. אנחנו מכוונים למצב שגם אם נצטרך להטיל מגבלות ארציות או סגרים מקומיים, אנחנו רוצים שבקצה הסגר הזה נצא כשיש לנו שובר גלים. שובר גלים זה המערך, המשלט, שיכול לעקוב אחרי מאות חולים, לא אלפי חולים, מאות חולים, לאתר אותם ולקטוע את שרשרת ההדבקה. במקביל לזה שאנחנו עומדים כאן, ופועלים באמצעים שאמרנו, מקימים את השובר גלים הזה כרגע. צהל מקים אותו, אני גם מאמין שהוא ישלים אותו תוך 3-4 שבועות. ולכן אנחנו נותנים הזדמנות למחלה ליפול בדרך אחרת, לפני שאנחנו מפעילים אמצעים ארציים או אמצעים הסגרים מקומיים. אז
אדוני ראש הממשלה, ישי פורת חדשות 13, האם לגבי דוחות זמנים תוכל לנקוב מהן לגבי המרוץ לחיסון כרגע? כן, כרגע הולכים להיות שלושה שלבים. הפאזה הראשונה, השלב הראשון, זה ניסוי ב-100 בני אדם. השלב השני זה ניסוי ב-1,000 אנשים. השלב השלישי זה ניסוי ב-30,000, שזה הדרישה הבינלאומית. הניסוי עד 1,000 בני אדם מסתיים עד סוף השנה. הניסוי ב-30,000 איש, במידה שנעבור את שני השלבים הראשונים ומבחן הבטיחות שעובר צמוד להם, יהיה עד סוף הרבעון הראשון. אני לא רוצה לחכות את כל הזמן הזה, ואני, כפי שאמרתי לכם, הנחיתי בעצם להתחיל לגייס אופציות ממדינות שונות ומגורמים שונים, כדי שיהיה לנו בעצם מפעל, במידה שנצלח את כל הדברים האלה ברבעון הראשון, שיהיה לנו כבר מפעל שמתחיל לייצר בעצם. ויש שאלה נוספת, אתה מדבר על ניסויים בבני אדם, איפה עמדתך בנושא הזה? לא, זה ניסוי, כל ניסוי של תרופה כרוך בניסוי בסוף, אחרי שאתה עובר את הניסוי, אתה עושה ניסוי בבעלי חיים, ופה עשו הרבה ניסויים. אני רוצה להגיד שהמכון הביולוגי בישראל עבר את כל השלבים של הניסוי בבעלי חיים, לדעתי יותר ממקומות אחרים, לפני שהוא מגיע בעצם לניסוי בבני אדם. אבל הניסוי הזה הוא סטנדרטי לכל תרופה. ורד פלמן, תאגיד השידור. אדוני ראש הממשלה, החרדים קוראים לך להיפגש עם גנץ ולהגיע לפשרה בנושא התקציב. האם תענה לקריאה ותפתח במסע ומתן, אדוני? המפלגות החרדיות אמרו שלא צריך ללכת לבחירות ושצריך להעביר תקציב. אני חושב שצריך להעביר תקציב אתמול. והתקציב החד שנתי הוא מיידי, אפשר להעביר אותו בימים, בשבוע הבא כבר בממשלה. תודה רבה. תודה רבה. ערב טוב. כל אשר יש לי להוסיף, רק שאנחנו נמצאים כאן בבית חולים שערי צדק, שעושה ככל בתי החולים הסבה של מיטות לטיפול בחולי קורונה. אנחנו מקווים להוריד את התחלואה, כמו שאמר פרופסור גמזו, אנחנו עובדים יד ביד לשם כך. אנחנו מכינים את כל מערך בתי החולים, גם לראות ולטפל בתחלואה חלילה שתעלה, וגם את תחלואת החורף. אני מברך את בתי החולים על העבודה שהם עושים בעניין. תודה. חזרנו ממסיבת העיתונאים של בנימין נתניהו ופרופסור גמזו. אני רק הקטן מצטרף לפרופסור גמזו ואומר כל הכבוד לממשלה, לבנימין נתניהו, לקבינט הקורונה, שמקבל החלטות לא פשוטות, אבל נקווה שהן יהיו טובות גם בריאותית כמצוינות כלכלית. אמיר וייטמן, יושב ראש הליברלים בליכוד, אנחנו שמענו מקודם את עוזיאל כהן, עוזיאל בריח, סליחה, את המטרות שלהם. נדמה לי, כמה שאני מכיר אתכם, שאתם לא בדיוק מסכימים עם המטרות האלה, ויש פה שני גופים בליכוד כלכליים, שכל אחד ילחץ על שר האוצר מכיוון שונה. איך זה הולך לעבוד? לא, אז קודם כל, אני רוצה לברך את עוזיאל ואת ההצטרפות החשובה שלו. אני לא מסכים איתך, אני חושב שאנחנו מסכימים על רוב הדברים. בהחלט חשוב מאוד לחזק את העסקים הקטנים. בכלל, השדרה המרכזית של העסקים... אבל אתם לא בדיוק בעד כל התמיכות והדברים האלה, על זה אני מדבר. אז קודם כל, מאוד חשוב לחזק את העסקים הקטנים. העסקים הקטנים הם המרכז של הכלכלה הישראלית, אוקיי? יש עול רגולטיבי נוראי שרובץ על כתפי העסקים הקטנים, אני חושב שאנחנו מסכימים על זה, ואני חושב שאנחנו נעבוד מצוין ביחד על מנת באמת להסיר את כל הדברים האלה שמקשים על העסקים הקטנים. עכשיו, גם בנושא של מע"מ, לצורך העניין, דיברנו ככה לפני, כשנכנסנו לפה, אני חושב שאנחנו מסכימים. יש מספר נושאים שאולי אנחנו גם דרך אגב מסכימים על המטרות, ואולי חלק מהממצאים אנחנו לא נסכים על הכל, אבל בסופו של דבר אני חושב שיש קר נרחב מאוד של שיתוף פעולה. סוף כל סוף גם הוא רוצה את תחרות חופשית במשק. אוקיי. אז בוא נגיד, אם אפשר להגיד שערוץ 20 פה שידך ביניכם ותשבו ותראו איפה אתם מסכימים, כי אני באמת חושב, אגב, מעבר לכל השולמנים ולכל הדברים האלה, אם יש פה התאגדות בפנים שיכולה להשפיע על הליכוד, ואם שניכם בכלל משתפים פעולה, זה נהדר. אני מתנצל שמסיבת העיתונאים לקחה מכם קצת זמן, אבל אנחנו נשמח לדבר אתכם גם בהמשך ולעשות מעקב ולראות איך זה עובד. עוזיאל בריח, תודה רבה לך. אמיר וייטמן, תודה רבה. טוב. יוצאים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו.
חזרנו אליכם, ואנחנו עם גלעד צבי, כתב בישראל היום, ויוני סורוצקין, חוקר בפורום קהלת. אנחנו נתחיל איתך, גלעד, אתה צייצת בטוויטר, כתבת גם כתבה בישראל היום על ניגודי העניינים במשק הלול. בוא כן. תסביר לנו על מה אתה מדבר. אנחנו מלווים את זה כבר בערך חודשיים, מאז שנכנס קודם כל גם השר החקלאות אלון שוסטר, הוא בעל משק של קיבוץ בדרום, לא בעל משק, סליחה, הוא חבר משק בקיבוץ כן. בדרום, שיש לו המון... עופות, משק עופות ל... עופות, רפתות, המון דברים שקשורים לרגולציה של משרד החקלאות. בינתיים הסכם הניגוד עניינים שלו עדיין לא נחתם, אז אנחנו לא יודעים מה שם. לגבי המנכ״ל, המנכ״ל נחום איצקוביץ', לשעבר גם מנכ״ל משרד הכלכלה, הוא מושבניק מאזור עמק חפר, יש לו בעלים של מכסת ביצים, שזה מעניין, אגב, הוא לא בעלים של לול, זה משהו שגילינו לאחרונה, הוא לא בעלים של לול, אבל כן יש לו מכסה של ביצים, זה נקרא, יש כאלה שאומרים... מה עושה בן אדם עם מכסת ביצים בלי לול? הוא מוכר אותה למישהו אחר שיגדל אותה בשבילו. הוא מוכר את מכסות הביצים ומקבל איזה עמלה, כאילו. זה כן, זה כן, לא, זה מה שנקרא, זה כן על פי חוק, מי שמאשר את זה ועדת המכסות של מועצת הלול. עכשיו, בעצם כמנכ״ל משרד החקלאות, הוא במידה רבה הוא גם ממונה, או יש לו אחריות במידה רבה על מועצת הלול. אנחנו זוכרים שהמנכ״ל הקודם היה לו עימות מאוד מאוד חזיתי עם אנשי מועצת הלול, ופה הוא בעצם תלוי בהם, כי הם אלה שמאשרים לו בעצם את היכולת, אני לא אגיד להתפרנס, כן, כי זה לא ההכנסה העיקרית שלו, בכל זאת זה איזושהי הכנסה שמגיעה לו, אבל מה שעוד יותר מעניין זה שהיועצת המשפטית שאישרה, של משרד החקלאות, שאישרה את כל הדבר הזה, היא בעצמה מנועה מלהתעסק במועצת הלול, כי אבא שלה היה מנכ״ל מועצת הלול, אבל משרד המשפטים, מנדלבליט ודינה זילבר, מאשרים, הכל בסדר, היא כן, היא אסור לה להתעסק במועצת הלול, אבל היא מורשת להגיד למנכ״ל שהוא לא בניגוד עניינים עם מועצת הלול. תקשיב, זה לא נחשב, זה קפקה עושה סלטות. זה כאילו חביתה אחת ענקית, זה חביתה, זה גם משחק מילים, זה חביתה אחת ענקית כל הסיפור הזה. בעצם כולם פה עם ניגודי עניינים, כולם פה יש להם משקים. אגב, שר החקלאות מאשר לשלם 4 מיליון שקלים למגדלי העופות, כשהוא נמצא, כשהוא נמצא בקיבוץ של מגדלי עופות, והוא מאשר, רגע, שנייה, 4 מיליון שקלים למגדלי עופות, למה? כדי שלא יגדלו עופות, כדי שהמחיר לצרכן לא ירד, כדי שאנחנו לא נשלם פחות. וגם עם המנכ״ל, הוא עכשיו אישר, הגביל את היבוא של ביצים על 20 מיליון. אני דיברתי עם בעלי רשתות שיווק ומשווקים, אומרים שזה לא מספיק, הם אומרים שצריך כפול מזה בשביל שלא יהיה מחסור. הוא הגביל, כמובן שכשאתה מגביל, אתה מסייע ל... עכשיו, מה שאני אומר, דו, אני לא באמת חושב שהוא קיבל החלטה בשביל להרוויח עוד כמה שקלים. אבל אם אנחנו מדברים, זה העניין של ניגודי עניינים. ניגודי עניינים זה למנוע מראש מצב שבו אתה עוסק בפעילותך הציבורית, ביד אחת בפעילות הציבורית, עוסק במשהו שיכול להשפיע עליך באופן אישי. ושוב פעם, הכל, מה שמדהים אותי, שמנדלבליט, כן, שהוא שומר הסף שלנו, כן, שהוא מגיש כתבי אישום. הוא לא שומר הסף. אנחנו כבר יודעים שהוא לא שומר הסף שלנו. לא, בטח הוא שומר הסף. הוא שומר עלינו. באופן רשמי בלבד. הוא מונע מאיתנו להפוך לדיקטטורה. הוא שומר על יד בן ארי, הוא שומר על אחרים. עלינו הוא לא שומר, בוא. אז פה אין בעיה, והכל מאושר. אני פניתי למשרד המשפטים. הוא שומר על אהוד ברק גם. עלינו הוא לא שומר, בוא. כן, אבל והוא שומר על היועצת המשפטית של משרד החקלאות, שאין שום בעיה. הוא שומר על כל מקום שיש בו שחיתות בקטע המשפטי, אבל עלינו הוא לא שומר. הוא, כן, למי שיש, אתה יודע, יש שחיתות של הנכונים ויש על הלא נכונים. תלוי באיזה צד אתה. איפה השחיתות, באיזה צד אתה נמצא. זה מדהים, אתה יודע, בכל מקום שבו יש מכסות, ואנחנו דיברנו על זה גם, בכל מקום שיש בו מכסות, ושבעצם... הממשל קובע לנו כמה ביצים נאכל וכמה עופות נאכל ושומר על המחירים גבוהים כדי שהחקלאים ירוויחו ויוקר המחיה לא ירד, אתה מוצא בפנים גם שחיתויות, זה לא יעזור כלום. ברור, הרי זה לא מפתיע שהמדינות המושחתות זה המדינות עם המעורבות הממשלתית הכי גבוהה. כן. זה, ברגע שאתה עושה רגולציה, רגולציה לא הגיונית, אז מי שירצה לעקוף את הרגולציה, כן. איך אתה עוקף את הרגולציה, אתה מוצא באיזושהי דרך, אבל... תכף נדבר על זה בעוד נקודה מעניינת, רק... זה לא, מה שאני רק אומר, שאנחנו 30 שנה אחרי התפרקות ברית המועצות, אבל היא חיה וקיימת בישראל, עם מועצות הייצור של מועצת החלב ומועצת הצמחים ומועצת הלול. כל הדברים האלה צריכים להיעלם מהעולם. ויוני... השוק צריך להיפתח.
כולנו, גם החקלאים בסופו של דבר זה יטיב איתם. אנחנו חייבים רגע לסיים, וגם להקריא את תגובת משרד החקלאות, יש לי אותה פה. יוני, אגב, לימד אותי משהו חדש. סובייט זה מועצה ברוסית. ברור. סובייטי זה בלשון מועצה. יש לנו את תגובת משרד החקלאות. הנה, משרד החקלאות אומרים, יועמ"שית המשרד מנועה מעיסוק בענף גידול העופות להטלה, ולא מנועה מעיסוק בהסדרי ניגוד העניינים. מזה כן, מזה לא. משרד המשפטים בתגובה, עמדת משרד החקלאות מגוערת עלינו. אם אתם שומעים פה את הצחוקים באולפן הזה, כי זה נורא מצחיק, ואלון שוסטר, שר החקלאות, אומר שהכלל המקובל הוא כי אם היקף הפעילות של הקיבוץ קטן, אז אין מניעה לעיסוק וזה, בלה בלה בלה, והסדר ניגוד העניינים נמצא בתהליך עבודה במשרד המשפטים, ויש לברר שם את לוחות הזמנים להשלמתו. זה כאילו לא הסדר העניינים שלו, זה הסדר העניינים, זה בכלל הם, זה לא הוא. זה הם האשמים. תודה רבה, גלעד. תודה. גלעד ציביק, כתב ישראל היום. תודה רבה. תודה. יוני, אנחנו אליך התבשרנו עכשיו ששר האוצר מוותר בעצם על רכש גומלין, נכון? זה היה ב... באיזה עסקה הוא ויתר על רכש גומלין? זה בעסקאות החדשות של הרכבת וכל מיני דברים מהסוג הזה. כן, ואז אומרים, רגע, אם הוא מוותר על רכש גומלין, אתה מפקיר את התעשייה הישראלית. נכון. ואתה אומר בעצם אחרת. צריך להסביר שבניגוד לכתבים הכלכליים בכל מיני מקומות, רכש גומלין זה לא לאסוף כסף מהרצפה, אבל קודם נסביר מהו רכש גומלין. בואו נניח שיש איזשהו יצרן חדש, נדגים באיזו דוגמה, שרוצה להביא לארץ מכוניות, רוצה להביא טויוטות. ואז המדינה באה ואומרת לו, עצור, אתה רוצה למכור במדינת ישראל טויוטה ב-100,000 שקל או משהו כזה, אתה חייב ברכש גומלין. אומר הטויוטה, אני לא יודע מה לקנות פה, אוקיי? אני מקבל מכם שקלים, אני אמכור אותם בשוק החופשי, יהיה איזשהו... יצואן שמישהו ימצא שימכור לו. אומרים לו, לא, אתה חייב למכור. אז מה הוא עושה? הוא מוצא איזה מוסך בארץ, מביא לארץ מכוניות בלי דלתות, המוסך מרכיב את הדלתות, ובסופו של דבר הן נמכרות ב-120,000 שקל בארץ. אני רק אתקן אותך. זה, כן. אני רק אתקן, אתה אומר קודם כל, זה במקום 100,000 שקל, המכונית עולה 120,000 שקל. זה הרבה יותר יקר. זה מייקר את המכונית. זה יוצר עבודות מיותרות. כן, אבל רגע, אבל זה לא שהוא מוצא מוסך, יש לוביסטים שמוצאים מוסך ומביאים לו. כמובן שזה בעידוד הלוביסטים והתעשיינים וכל זה. עכשיו, בפועל זה לא רכש פרטי, אלא רכב ממשלתי, רכש ממשלתי, אבל מדובר באותו דבר. במדינת ישראל יש מפעלים להרכבת דלתות לרכבות וכיסאות. יש לדוגמה אוטובוסים. האוטובוסים מורכבים בארץ, אבל במקום לייבא אוטובוסים זולים מסין, מייבאים אוטובוסים יקרים, ועוד משיטים עליהם עלויות, כי ההרכבה בארץ היא יקרה. אז מה קורה? מי נפגע מזה? קודם כל, האוצר שמממן את זה, אבל גם נושאי התחבורה הציבורית. האוצר זה אנחנו, מי מממן? האוצר זה אנחנו, אבל במיוחד בתחומי התחבורה, מי שנפגע עם החלשים ביותר, שמקבלים פחות אוטובוסים לנפש. עכשיו, באים ואומרים לא, אבל זה מייצר מקומות עבודה. זה הטיעון המרכזי של הסוציאל-פופוליסטים והתעשיינים וההסתדרות. הם אומרים, זה מייצר מקומות עבודה. אבל גם זה שטות. הרי כל יבוא שנעשה למדינת ישראל, יוצאים החוץ השקלים, והשקלים האלה יכולים לחזור רק בזכות ייצוא ישראלי ויצירת מקומות עבודה פה. אז בסך הכל מה שעושים ברכש, ברכש גומלין, זה שהם לוקחים כסף שמיועד בשוק החופשי למשרות הכי יעילות, ומפנים אותם לכיוון של מוסכים ועבודות של מקורבים וכאלה של לוביסטים דאגו להם. בעצם כולם מפסידים מזה חוץ מאותם מקורבים שמרוויחים. כן, הם מעסיקים אנשים בשכר מינימום וגורפים כמובן. זה לא מוסיף לנו מקומות עבודה, זה כן גורם למוצרים להיות הרבה יותר יקרים. ובעצם העובדה ששר האוצר, אתה אומר, מוותר על רכש הגומלין, הוא בעצם שומר על המוצרים שאנחנו מייבאים, קונים מחול, על אותם רכבות ואותם דברים זולים יחסית, הרבה פחות עלויות, הרבה יותר יעיל. אפשר רק להעיר, לפני שבועיים או שלושה, אז אנחנו פרסמנו בישראל היום מכתב של שאול מרידור, של ממונה התקציבים, בפנייה לכחול לבן או להתאחדות התעשיינים, והוא אומר שרכש גומלין, הפרקטיקה של רכש גומלין באופן... באופן מסיבי, כן. תעלה הפרויקטים של תשתיות ב-10-15%. אנחנו כן. מדברים על פרויקטים של, באמת, של עשרות מיליארדים, או אפילו יותר, תחשבו מה זה 10-15%, שמדברים, כי זה באמת מטורף, נשמע נורא כן. יפה, כן, אבל בסופו של דבר זה... אני חושב שהצלחנו בזמן הזה לעבר פה שני מסרים שהם קשורים, מחוברים לאותו עניין, והם מאוד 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 חשובים. תודה רבה לכם, גלעד צביק ישראל היום, יוני סורוצקין, קהלת, פורום קהלת.
פרסומות, חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם ירון גינדי, נשיא לשכת יועצי המס. ערב טוב, ירון. ערב טוב. טוב, גם חולוני, אתה יודע, אנחנו כל תוכנית כבר מביאים לפה חולוני, כי גם אני יליד חולון, ויש לנו מסתבר גם קשרים מצאנו וזה. תגיד לי, מה אתם רוצים? תשמע, 57 מיליארד שקלים כבר עברו לעצמאים, פעימות, לסחירים, זה 42% מסך התוכנית. אתה מרוצה עכשיו? אני חושב שהתוכנית הכלכלית החדשה, בניגוד לתוכניות הקודמות של הפעימה הראשונה והשנייה, שלדעתי היו כישלון מחפיר, אבל התוכנית הכלכלית החדשה היא ראויה, היא רחבה, היא מקיפה, והיא מביאה לוודאות לטווח ארוך באמת למגזר העסקי. עדיין יש כמה דברים שצריך לתקן בה. אני אתן לך דוגמה. רגע, שנייה, שנייה. אוקיי. אם אתה מרוצה מהתוכנית הזאת, חזרתם סליחה מהשטות הזאת של ללכת לבגץ? ראשית היינו בבגץ, ביקשנו בבגץ דמי אבטלה לעצמאים. אבל בגץ זה לא הממשלה. אבל בגץ הוא הגוף שאמון לוודא שבמדינת ישראל אין הבדל בין דם לדם. אין הבדל בין שני עמים. אבל לא יש הבדל להיות... בין עצמאים לסחירים. עצמאים לא זה לא סחירים, יש הבדל לא... ענק ביניהם. נכון, יש הבדל ענק ביניהם, אני מסכים איתך. אבל לא יכול להיות מצב שבו. שים לב מה קרה כאן בתחילת משבר הקורונה, בסדר? ביום הראשון של משבר הקורונה, מבלי שאחינו השכירים, מי זה השכירים? השכירים זה העובדים שלנו, זה ההורים שלנו, זה הילדים שלנו, זה בני הזוג שלנו, מבלי שהם הניפו שלט אחד בלבד אפילו, מיד, שינו את כל החוקים עבורם, תקנו להם את החוק, את התקנות שלא לא צריכים הכשרה של 12 חודש. הכל בסדר, אבל אם אתה חושב שהם מפלים את העצמאים, ברור. אתה צריך ללכת לממשלה. הלכנו גם לממשלה, וגם באנו לבגץ, להגיד לבגץ, תחליטו פעם אחת שהעצמאים הם עם שווה זכויות במדינת ישראל. אתה יודע מה קרה כאן בחודשיים הראשונים של הקורונה? אבל העצמאים הם לא עם שווה זכויות. אבל... יש להם יותר רווח, יותר הפסד. מי אמר? יותר... יש להם יותר סיכון. הם יותר עצמאים, הם שולטים על השעות שלהם, הם נורא שונים מסחירים. נורא שונים מסחירים בזה שהם היו מופקרים לחלוטין, בלי הגנות סוציאליות, בלי רשת ביטחון. זה שנים, אתה מדבר פה על 72 שנה שהעצמאים שונים מסחירים בתנאים האלה. לא על 72 שנה, אני מדבר על זה שלא יכול להיות שיהיה במדינת ישראל שני עמים. עם אחד מוגן, באופן מוחלט, שינו עבורו את כל החוקים ואת כל התקנות באופן מיידי, והעם השני, חודשיים ימים, לא, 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 זה לא אותו עם. חודשיים ימים, מה-13 למרץ או ה-15 למרץ, עד ה-15 למאי, 600,000 עצמאים לא קיבלו אגורה שחוקה אחת. רגע, ואחרי חודשיים, מה הם קיבלו? שליש מהעצמאים במדינת ישראל קיבל 3,960 שקל. אני רוצה גם שתגיד מה עכשיו. זה הגיוני? אני רוצה גם... זה הגיוני? לא, לא, זה לא הגיוני. זה מתווה חינות? זה לא הגיוני, אבל מי שקובע מה הגיוני ומה לא, זה לא 15 איש שבחרו את עצמם בוועדות מתואמות מראש, אלא מי שקובע מה הגיוני או לא, זה ממשלה שנבחרה על ידי הציבור, על ידי העם. אבל בוא נעזוב את הרגע, בוא נעזוב את הרגע. מי שצריך למשול ולקבוע מדיניות, זה הממשלה. זה הממשלה. יפה. נקודה. עכשיו, מעולה. עכשיו בוא תגיד לי ככה בזמן שנשאר לנו, מה כרגע אתם מרוצים ומה עוד אתם רוצים? מה עוד צריך? אני חושב שצריך לתת כאן תמיכה לעסקים חדשים. עסקים חדשים שפתחו בינואר 20 לדוגמה. כל מה שהם יקבלו בשנה הקרובה זה 2,000 שקל לחודש. איך אפשר לקלקל משפחה מ-2,000 שקל לחודש, ואיך אפשר להחזיק את העסק שלי. תחשוב, יש אולמות אירועים, יש מסעדות שהשקיעו 3-4 מיליון שקל. פתחו מסעדה בינואר, סגרו להם אותה במרץ, וכל מה שהם יקבלו מהמדינה, מעכשיו ועד יוני 21, זה 2,000 שקל לחודש. אני ואתה יכולים לקלקל את המשפחות שלנו ב-2,000 שקל לחודש, ועוד להחזיק עסק שסגרו לי, לא הגיוני. דבר נוסף, יש המון המון עסקים בישראל שעד להיום לא קיבלו אגורה שחוקה. למה? כי הם פעלו כייחודי עוסקים. ייחוד עוסקים זה משהו שאני פועל בו באופן וולונטרי, טכני, אני מדווח מע"מ על כמה עסקים. יש, ייחודי עוסקים כן. לא קיבלו כסף. יש המון בעיות שנובעות מטכניקה שהאוצר מבין וזה, יש, נכון. יש המון דברים כאלה. אם מתקנים את הבעיות הקטנות האלה, כמה נושאים באמת קטנים, כי באמת הלכו כאן דרך, שר האוצר הלך כאן דרך, ועשה שינוי, יחד עם ראש הממשלה, עשו תוכנית שונה לחלוטין ממה שהיה קודם. אבל עדיין, יש כמה תיקונים שצריך לעשות, ואני חושב שהציבור ירגיש בתיקונים האלה אחרי ה-25 לאוגוסט, כי אז יהיה אפשר להגיש את הפעימות
הפעימות הסוציאליות הבאות, ופתאום יראו את השינוי לעומת מה שהיה בעבר. אז זהו, אז מבטלים את בגץ? מבטלים את העתירה? בגץ כבר החליט. הוא החליט שלא לעשות כלום. בגץ החליט שבאמת, אכן, יש אי שוויון כזה או אחר, אבל כמו שאתה אמרת, בגץ קבע שהממשלה, שזה בא לפיצה של הממשלה. אתה יודע מה, עשיתם דבר מצוין, גרמתם לבגץ להודות שהממשלה צריכה למשול, ולא בגץ. כל הכבוד לכם. אני חושב... כל הכבוד לכם, אנחנו חייבים לסיים. אוקיי. זה היה קצר מדי, אני אשמח לדבר איתך שוב ויותר בהרחבה. ירון גינדי, נשיא לשכת יועצי המס, תודה רבה לכם, וכל הכבוד שגרמתם לבגץ להודות שיש ממשלה והיא צריכה למשול. איזה כיף. אחלה נקודה לסיים את התוכנית. אחרינו מבזק. מיד אחר כך ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. אנחנו נהיה פה בשבוע הבא בשעה 6. להתראות.